שלום לכם. שוב, נפגשים, ארוחת שישי. והפעם, או שוב פעם, נושא דגים. דגים אחרים וצורה שונה. פעם הקודמת עשיתי פרידה בצליה בתנור. דגים עמדו, דום, שיפודים עזרו להם. הפעם נעשה לברק, בין שתי רשתות. ובצליה בתנור, לא בגריל אלא בתנור, לא 180, לא 200 מעלות, 130 עד 150 מעלות, לאט לאט, עסיסיות. קודם כל נעשה קונפי שום לעבודה. שלושה ראשי שום וג'ינג'ר. כן, מיקרו, 5-6 דקות, נמוסס את השום לחלוטין, שמן זית נוסיף לו, ונעשה קונפי. יש לי כאן שלושה דגי לברק. הבעיה עם הדגים שניתן להשיג, אלא אם כן תנסים לדייגים ביפו, זה הקטנות של הדגים. כשאנחנו מאבדים 50% מהמשקל לטובת איברים פנימיים פלוס שדרה, אנחנו נשארים ממעט מאוד בשר. אבל כמו שאומרים אצלנו במחוזותינו, זה מה יש. הם מקוסקסים כבר, ניקו אותם לא רע, חובה להוריד את הסנפירים, חובה, בפרט בדגים של מים מתוקים. זה לא דגים של מים מתוקים, אבל דגים של מים מתוקים כמו קרפיון ואחרים, יש בהם לא מעט רעלנים מסכני חיים או מאבדי איברים. נלך לנקות קצת. על מנת שהאור לא יתכווץ, יתחיל לעוות את הדג, אנחנו בדרך כלל חורצים חריצים לפי המתאר של הזימים. העניין הוא שאני רוצה לעשות הרבה יותר משופע, משהו שמשלב אופקי עם האנכי, והסיבה היא שאני אצוק נוזלים מלמעלה, הם ייגרו מבחינת ניגר, נשפח, לא ישר למטה, אלא יטיילו על אורכו של האור. בצורה כזאת, כך שאם אני אצוק זה יחדור פנים הרבה יותר מהר, יהיה הרבה יותר טוב. לגבי שמירה בקירור עד לשימוש, לא נניח ישירות על התחתית, כי יש תמיד הגרה של מים, נזלים וכיוצא בזה. נשים על רשת והכל יהיה למטה. כשאנחנו מכינים חצילים, צורבים אותם ומניחים במקרר גם את הבשר, בדיוק באותה שיטה, כל הנוזלים יורדים למטה בצורה כזאת. שום והג'ינג'ר מתרכך מאוד. אני אשפוך את הנוזלים ואת כל שני השום אני אעביר לכאן, ממש יתחכך לחלוטין. את הג'ינג'ר אני אקלף וגם אכניס פנימה ואז אני אצוק שמן ואחזיר את זה למיקרו, לא שירתח, אלא שיתחמם ויתחיל להוציא טעמים מתוך השום והג'ינג'ר. זה לא ממש קונפי, כי אני לא הופך את זה למשחה,
אבל יחד עם זאת כל הטעמים יהיו בתוך השמן. למה שלא צריך לתרוח, פשוט לשחות. והשום, שהוא די משיחתי, או משחתי, איך שנקרא לו, קל מאוד להוציא ממנו, מתוך המארז שלו, איך שנקרא לזה. נהדר. שמן זית. ואני מוסיף גם שמן חמניות, כי שמן זית מתמצק במקרר. כל זה נהפוך למחית, למעט כמובן ג'ינג'ר, שאני אותו לא טוחן, כי אז הטעמים יהיו חריפים מאוד. נוסיף נגיעה, פינץ' של כמון, ומעט אורגנו, חצי כפית בערך. כן, זה לעמוד, להסביג אחד לשני טעמים. אתם יודעים מה? עוד משהו חמוד. כן, נעשה סמטוחה, פלפל שחור ונזירי. כל זה אני אמרח על ופנים הדגים. סיימתי להוסיף דברים שצצים לי בראש. הסיבה שאני שם את המרווה, זאת מרווה. למה אני שם את פרחי המרווה? כי אם אני אשים בתנמור מרווה היא תשרף, אבל אם היא תוציא טעמים לתוך השום, לתוך השמן כמובן, אז ברור שזה לא יקרה. אני מאוד לא אוהב מוצרי מזון ששמים על האש או בצליה בתנור שהם נשרפים, כמו רוזמרין למשל, שקושרים לבשר או לעוף, ואחר כך מה שאנחנו מקבלים זה טעמים שרופים מאוד מאוד לא נעימים לחך. ולכן זה מה שאני עושה, מה שאני יכול לעשות, להכניס טעמים האלה לתוך בטן הדג, אז בוודאי ובוודאי שאני אקבל יופי של תוצאה. אני אוסיף פה עוד רעיון טוב, אני אוסיף פה עוד קצת מרווה, לא יותר מדי, כי זה תשתלט על הטעם של השום. הסיבה שאני לא שם את זה או לא משתמש במטחנת מוט על מנת ליצור מרקם אחיד של השום שמן, זה בגלל שאני משנה מרקם ממות, אני משנה גם את הטעם. ולכן אני לא עושה את זה. אני רוצה שיהיה משחתי. גושי קצת. עברתי הכל לצנצנת, על מנת שנוכל לנער קייעות. כן, אני עדיין מתעקש לא להשתמש במות. אוקיי, נוציא את הדגים המקרר ונמרח אותם. בשום אופן לא לטבול בתוך השמן ולמרוח על הדג, ושוב לטבול, הכוונה לא בצנצן, לא בקערית אלא בצנצנת, כלומר בכלי המרכזי,
אנחנו מזהמים את החומר. מה שישאר מהשום והמרווה, נמלא את בטנו של הדג. נראה לי שבצורה הזאת יהיה עדיף פי כמה. להכניס מרווה פנימה. זהו, ניתן לזה להיספג למקרר ולתנור. על מנת למלא את הבטן של הדגים וכבר לסדר אותם על הרשת, אז נקעתי תבנית שגם תקלוט את הנוזלים של הדגים וישמש כאמצעי הרטבה, רוטב, להרטיב את הדגים. הדגים פה, רשת מעל, נרתום אותה עם חוטי ברזל, על מנת שנוכל אחר כך להפוך את הדגים. טוב, ניקח דג. כבר יש לו פרחון מרווה, נשים פה איזה 3 קליפות של לימון ומילוי. יפה. תתהפך לצד השני בבקשה, ככה. דג שני ושלישי, אותו דבר. אנחנו רואים פה את המריחה של השום עם השמן, מעולה. אני לא חוזר במה שאמרתי, שלשים מזווה טיבול על דג, עוף, בתנור, זה נשרף, אמת, אבל במקרה דנן, אני לא עובר את ה-130-140 מעלות, כדי שהדגים לאט לאט יעשו, לא יאבדו יותר מדי מהנוזלים שלהם, מהטעם שלהם, ולכן אני כן יכול להניח מרווה מלמעלה וליהנות מאופיו של הטיבול הזה, שהוא נהדר. יופי. כמו שאמרתי, אז אני אשחרר כדי שנוכל אחר כך להפוך. עכשיו אני קושר מסביב עם חוטים, כדי שאפשר יהיה לטפל בזה. אני לא מהדק יותר מדי, לא רוצה למעוך את הדגים. זהו, ועוד מסביב, זרזיף של יין לבן, לימון אחר כך בהגשה, מגישים עם לימון, ומלמעלה, ולא הפוך, ומלמעלה, מעט שמן, שמן של הקונפי שום. למה קודם יין ולא שמן? כי השמן פשוט מבודד. זהו. לתנור, 130 מעלות. ניתן לו לאט לאט לעשות את העבודה. כמה זמן זה ייקח?
לא יודע, נדווח. נראה מה שלום דגנו. החביצים נפתחים, זה אומר שחום כבר מתחיל להשפיע, ולכן ניצוק מרוץ הרוטב שנוצר לתבנית. לאן אתה הולך? לא ביקשתי שתלך. חזרה לתנור. נהפוך קצת שני. מצוין. חזרה לתנור. טוב, ניתן לדג קצת לגימה. כפי שניתן לראות, הדג לא מושחם, כי אני לא רוצה שיהיה מושחם, אני רוצה שיהיה רך, עסיסי וכמובן מוכן. במקום להתחיל לחפור בתוך הדג ולראות אם הוא מוכן, נעשה משהו הכי פשוט, נחדיר לו סנסור לבדוק את החום שלו. עומד על 60 מעלות, 62. נפלא, יוצא מן הכלל. 65 מעלות, זהו, הדג מוכן. אל תחפשו צריבה חזקה, זה לא סטייק וזה לא דג על האש, דג בתנור מעודן. סיימנו פה, מה נשאר? לפתוח ולצלחת. נשחרר בדינות, הוצאתי כבר את החוטים, נשחרר בדינות את האור. הוא ידבק אמנם, אבל הוא לא שרוף במידה כזאת שהוא יקרה מהדג, אלא אם כן אני אמשוך אותו בכוח. יפה. גם זה ישתחרר. ובעדינות. נמקם אותו בצלחת. הרי לכם, בכבודו בעצמו. נהדר. עכשיו, רוצה לבדוק האם הוא באמת מוכן. לשם כך, ניקח סכין. נחתוך לאורך הגדרה, תראו שהוא יורד בצורה נהדרת. אך, טוב, יאללה, נלך לאכול. עוד מעט. מה שיפה בהכנה סבלנית בטמפרטורה של 130-140 מעלות זה שהדג מוכן לחלוטין, אבל אני יכול להרים אותו. לא יפה מה שעשית. בקיצור, הוא לא מתפרק, הוא לא דבוק לתוך הרשת ודי קל להרים אותו. טוב, נעשה הצגת תכלית של כל המטעמים הסובבים. לטעמי, אחלה ארוחה. לברק ממולא בהסבי טיבול, מוכן 65 מעלות, ראינו שהוא מתפרק מהעצם, חציל, פלפלים,
כרוב, מג'דרה, חומוס, צ'ימיצ'ורי, סלסה, ואחרון אחרון חביב, חייתי שהכל יהיה מוכן ונגיש עם זה קצת ירק לשווית, תרד, בצל, קליפות לימון, יין לבן, שום, כן, אני רק מספר לכם סיפורים, ובצל סגול, הרי אין לכם. רבותיי, בתיאבון. למה לא אמרת לי ששכחתי משהו? מה עם הפילטים של הלימון שטרחתי ועמלתי? קצת עיצוב. עכשיו יותר טוב.